בכל עיתון בעולם. אז הנה אנחנו עם העדכון שלנו בפרשת מותו. פרשת מותו של מייקל ג'קסון ממשיכה להסתבך. המגזין אס ויקלי מדווח על שער הגיליון החדש שלו, כי ארנולד קליין, רופא האור שטיפל בג'קסון, הוא אביהם הביולוגי של פרינס ופריס, ילדיו הבוגרים של הזמר. בנוסף חושף האתר TMZ כי דבי רואו, שהייתה נשואה למלך הפופ, היא לא האם הביולוגית של הילדים, הוא מצרף אפילו את תעודות הלידה של הילדים, בהן לא נכתב שם האם בכלל. בשבוע הבא צפויה להיחשף צוואתו של ג'קסון. על פי הערכות, הונו של הזמר נעמד ב-236 מיליון דולר, לא כולל אחוזת נברלנד והזכויות לקטלוג השירים של הביטלס. מקורות שראו את הצוואה עליה חתם ג'קסון לפני 7 שנים, טוענים כי הוא מבקש להוריש את כל הונו לילדיו ולאמו, ולנשל ממנה את אביו, שלטענתו התהלל בו כשהיה ילד. המעריצים של ג'קסון מסביב לעולם עדיין מתקשים להקל את בשורת מותו, ולפי דיווחים שונים, 12 מהם שמו קץ לחייהם מאז שנודע דבר המוות. לטובת המעריצים החיים שירצו להיפרד ממלך הפופ, ארונו של ג'קסון יוצב באחוזת נברלנד שבקליפורניה, שם יוכלו לחלוף על פניו מיום שישי הקרוב. נכון לעכשיו, הלווייתו של ג'קסון צפויה להיערך ביום ראשון, אך עדיין לא ברור איפה תוטמן גופתו. במשך השבוע צפויה להתקיים ההלוויה של מייקל ג'קסון, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, שלא תדעו עוד צער, מיד בוואי ב-10. ברפאלי מורידה.